אהלן, אפשר לראות תו ירוק, בבקשה? בעיקוב של שבועיים, התו הירוק החדש נכנס היום רשמית לתוקף, ואיתו החובה לסרוק את התעודה בכניסה לבית העסק. יש לך את הסרוק? כן, כן. בסדר גמור, בבקשה. זה מסרבל, זה מכביד, זה גם מעריך את תהליך הבדיקה, אמנם בעוד כ-30 שניות, ואני לא יכולה להעמיד פה 5-6 אנשי צוות שיבדקו. יש לי בן אדם אחד לטובת העניין. הבנתי שצריך להתחיל לסרוק וכאלה. אנחנו לא חושבים כאלה. בכלל? כן, אבל אנחנו יושבים פה. אנשי כאן חדשות נכנסו היום באין מפריע לשבת בבתי קפה ומסעדות, ולהתרשם מחדרי כושר גם בלי להציג את התו הירוק, וגם כשהצהירו שאינם זכאים לו. יש לי רק חיסון שני, יש לי. מעולה. חיסון שני זה מספיק? זה מספיק. העיכוב בכניסתה לתוקף של התעודה החדשה נבע מכשלים טכניים שמנעו מחלק מהזכאים להנפיק את התו הירוק. במשרד הבריאות אמרו שהתקלות תוקנו, אולם תלונות של ישראלים שגם היום לא מצליחים להנפיק את התעודה ממשיכות להגיע. התחסנתי בשלוש מנות, עבר הזמן הנדרש, ומאז אני פונה למשרד הבריאות גם במיילים, גם בטלפונים, וכל פעם אני מקבל את אותה תשובה. יש תקלה טכנית, העברנו למנהל, אין מה לעשות כרגע. בינתיים נתוני התחלואה בישראל ממשיכים לרדת. אתמול לראשונה זה שלושה חודשים, מספר המאומתים היומי ירד מתחת לאלף ועמד על 734. הבוקר הרשה לעצמו ראש הממשלה בנט להכריז ניצחון. בשעה טובה בסוף השבוע ירד מספר החולים הקשים בקורונה מתחת ל-400, והמגמה החיובית נמשכת. אפשר לומר בזהירות שאנחנו מנצחים את הגל הרביעי, את גל הדלטה. מחר יכנס בנט דיון מקצועי שבו צפויות הכרעות משמעותיות על מערכת החינוך ובידודי התלמידים. משרדי הבריאות והחינוך יגישו לי מחר המלצות בעקבות פיילוט הכיתה הירוקה, ומחר נקבל החלטה סופית בעניין הרחבת הכיתה הירוקה לגני הילדים ולכלל מערכת החינוך. ההיגיון החדש הוא בדיקות או מסה של בדיקות במקום בידודים. ולמרות ההקלות המסתמנות, ראש הממשלה מבהיר היום שבכוונתו לשמר את מערכי המאבק בקורונה כמו מפקדת אלון ופרויקט מגן אבות, כדי להיערך ולהכין את התשתית לתרחיש אופציונלי שבו וריאנט חדש יטרוף את הקלפים.